מה המצב, בני אנוש? תגידו, אתם מכירים את זה שאתם באים לגן ילדים, נגיד גן ילדים של ילדים ל-3, 4, 5, 6, אז אתם מקבלים מין תמונה כזאת, נגיד אם אתם באים בהפסקה, ילד אחד משחק בחול, ילדה אחת גם משחקת בחול, ילד אחד עם נזלת, ילדה אחת רבה עם הילדה השנייה, אחד צועק, אחד בוכה, אחד קופץ. קיצור שמח, מה שנקרא שאתה מגיע לגן, כלומר כשאתה בא לגן, כשאתה בא לגן אז יש מלא ברדק, לכן המילה בלגן היא בעצם חיבור של שני המילים בא לגן, כלומר אני בא לבלגן. Am I clear? שבוע על זה, במיוחד לפורים עכשיו, אנחנו כולנו באים לגן. Oh yeah.